You make me happy when the skies are gray. Okay, Nanny. Okay, Nanny. Hi, Nanny. You never know, dear, how much I love. Don't take my baby away. جایی که این شیرشو میخوام. אבא, זמן להתעורר או אתה רוצה לישון כל היום? הכל יהיה בסדר. אני פה לעזור. הכל יהיה בסדר. תירגעו כל היום, תירגעו כל החיים. اینجا من کینگ های کینگ چرا ماشو اینجوری کردی؟ شما چه من چی شد؟ تو دیگه دقیقا افتادی وقتی دو میاد به بازار کهنه میشه دلازار נסיך שלנו. היום שלך. האמת שתמיד שרובינט. האמת שתמיד ש... And you have one of the best singers here. No, my number one is Okay, here. maybe- It's not a song for us. I'm telling you, I'm Mohel and I'm telling you, he's number one. He shocked me. Can I take a picture of you guys Of course, better. But I'm better than him. I'm better. And this, yes. He's a mohel. I did my children. Wait, I want to be in the hold on. Mahila.
And his name is Rabbi Dudu Deri. How do I know? Because I hear him sing the famous Eroch Mahalal Nivi song. It's this guy, it's this son of a gun, who I sing all the time. So I'm going to ask him to please. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. לכבודכם מדעתי לבבי אליהו הנביא לכבודכם מדעתי לבבי אליהו הנביא נתן בישון חבצלת השרון אישני גזרון משרת צור משגבים לכבודכם מדעתי לבבי אליהו הנביא לכבודכם מדעתי לבבי אליהו הנביא כהן ליל עליון ופנחסו אליהו הנביא יקראו הגלעדי התשבי המבעם לכבודכם מדעתי לבבי אליהו הנביא לכבודכם מדעתי לבבי אליהו הנביא כן Zagubar, beautiful. Thank you, Abdudu. Thank you, thank you. We're going to ask Sophie. Sophie to please hold the baby. Okay, and you're going to place him on the Kiseh Shel Eliyahu HaNavi. Just the baby. בשם אדוני אליהו מלאך הברית הנה שלחה לפניך עמוד על ימין וסומכני סיברתי לישועתך אדוני מצוותיך עשיתי שש אנוכי על אמרתך כמו שלל רב שלום רב לא אוהב את תורתך ולא מכשול אשרי תבחר ותקרב ישכון חצריך נשבע בטוב ביתך קדוש היכלך ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני מלך אדוני ימלוך אדוני מלך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אנא אדוני הושיע נא אנא אדוני הושיע נא אנא אדוני הושיע נא אנא אדוני הושיע נא אנא אדוני
יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. Our distinguished Sandak today is going to be none other than Dov Bechavod. Have a seat. סימן סימן Siman Tov. מזל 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 טוב. סימן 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 טוב. ומזל מזל מזל טוב. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב. סימן סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב. סימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. תקרא לאבא שלך שיעמוד לידך. יכול אבא שלך שיעמוד לידך? תקרא לו. אבא, תקרא לאבא. לא צריך הכל בסדר, אבא שומע עליך. Hold the microphone next to him, you need to say ברכה. המיקרופון ארוך. יופי, כן, תדבר איתו בעברית, זה טוב. שילמד עברית. Okay, Rabotai. So for those of you who don't know, the mitzvah of the brit is really for Torah to do it. It's not for me. So Torah, you could do it Home Depot style. Everything is ready. Or I could be your shaliach, so you choose. You can be my shaliach, please. תגיד, הרי אני, תחזיק, הרי אני, הרי אני ממנה אותך, ממנה אותך שליח למול את בני, למוד את בני. את בני. You have two brachot to say. One bracha you're going to say right before, and Shechianu right before. שנייה, תתחבר רגע. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. בסדר? תכף. הכל בסדר, אבא. הכל בסדר. הכל בסדר, אבא. This is all. הכל בסדר, חיים שלי. הכל בסדר, הכל יהיה בסדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננו. רבותיי, this is a time to pray. The gates of heaven are open. בשם השם נעשה ונצליח. קישוב מוראי ורבותיי. שמיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. אמן. ברוך אתה. ברוך אתה. ברוך אתה אדוני מלך העולם אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מזל טוב אדוני אדוני אל רחום וחנון אל כפיים ורב חסד באמת יוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקה אדוני אדוני אל רחום וחנון אל כפיים ורב חסד באמת יוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקה
אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא, ונקה אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. מכובד, with the first ברכה, Daniel. Uncle Daniel. To hold the baby during the blessings. Saba. היי. ברוך אתה ה' מלך העולם, ברוך אתה יהיה כתוב. מכובד, with the ברכה of בסמים, Josh, Uncle Josh. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני בורא יספה בסמים. Third ברכה. סבא, Grandpa Rob, בכבוד. סבא רוברט. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידי מבטן וכל בשערו שם בצאצאיו חתם בעוד ברית קודש על כן בזכר הזו אל חי חלקנו צורנו ציווה להציל ידידות זרע קודש שערנו משחר למען בריתו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני כורת הברית אמן. מכובד בפריית השם, עבדודו בכבוד. סיפור אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו
ודור. ישמח העם ויוצא חלצה, ותגן האישה בפרי בטנה. כאמור ישמח אביך ואמך ותגן אותך ונאמר בבואך ברך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיים. ואומר לך בדמייך חיים, ונאמר זכר לעולם בריתו. דבר ציווה לאלף דור אשר כרת את אברהם ושבועתו ליצחק, ויעמידה יעקב לחוק לישראל ברית עולם. הודו לאדוני כי טוב, אז הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. His name is שם חיים בן מרים ודור. אלוהים יגדלהו אמן. שם שנכנס לברית כך ייכנס לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים בחייו ואימו ובחיי כבוד רבי מאיר. רבי מאיר is number one מועל in America, באמת, I'm telling you, I know. ובחיי סבים וסבתות ובחיי כל הקהל הקדוש הזה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. שיר המעלות אשרי כל ירא אדוני ההולך בדרכיו, יגיע גבך כי תאכל אשריך וטוב אליך. אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. הנה כי כן יבורך גבר ירא אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים. יברכך אדוני מציון, כל ימי חייך. אודה אדוני בכל לבב, בסוד, ישרים ועדה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הגומל לחיים טובות שגמלני כל טוב. אמן. Before Kaddish, all the Kohanim, please come here. Birkat Kohanim for the baby. Rabbi Avner Cohen, you are the chief Kohen, Bechavod. All the Kohanim, please come here. You are the chief Kohen, come. Bechavod, all the Kohanim. Open your hands, Kohanim. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, מה מברם? יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. שמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבה, עד תגדרה חירותם וימליך מלכותם ויצמח פורקנה ויקרב לשכם, חי יכול וביום יכול ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. ואין לה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה,
חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה רמה והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ולרחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. כולם יעשה שלום שלום יעשה שלום שלום עלינו. נאמבר 1 יעשה שלום יעשה שלום שלום עלינו ועל כל ישראל. This is the time to come and to get a blessing from the Father. He was the Sadat. It's very important. חזק וברוך. תודה רבה רבינו. Music. Oh, 1 second. Dor want to say something? You want to stay there or you want to come out? בבקשה. דוקטור ג'אן, בכבוד. Exactly 1 year I bless you for baby boy and it's came from the new wedding. Thank you all for being here on this wonderful Thursday morning. No, it wasn't easy for you all to come out on such short notice. We really appreciated, seeing all our loved ones in one room, celebrating and welcoming our baby boy. The past 9 months have been absolutely amazing going through this pregnancy and being newlyweds as well. If you guys remember, we got married at the end of March last year, so it's been a lot of changes for us. Baruch Hashem, though, all good things coming our way, and now with this little guy, there's going to be a lot more blessings to come as well. So we're very excited for all that's to come, and just wanted to take a few moments to thank everybody. First and foremost, wanted to thank my parents, Beruz and Fershte. Thank you for hosting this wonderful event. Thank you for being by our side through the thick and thin, providing guidance, advice, support, and really we couldn't have done it without you. My parents-in-law, my Rock, Mojde, and Robert, thank you so much. Love you guys so much. Couldn't have done this without you. Literally there every second through everything. Cannot say enough about you two. How you welcome me to your family like a son, and the love and support that you have given us, and you have already given Shane so much love. And thank you for my gift. Yes, of course. I made my promise and I kept it. 10 more to come. A full soccer team for Robert. Lastly, most importantly, I wanted to thank my wife. She has been everything to our family. She has, for all you women, all you mother out there who have given birth and been pregnant, you know how hard this process is, and Michelle's was no different. She has been a champion to me, and she has
kept her head up high throughout this whole process, not complaining, just taking it all in as much as possible, and with the tough labor that we had and everything, she's still able to take care of me and take care of our son while she's still recovering. So let's give her a round of applause. Lastly, I just wanted to talk about Shane for a little bit. So his name is Shane Chaim Kivani. Shane, to us, was one of the few names that we entertained, and then we didn't make the decision until we met him. We really wanted to see the little guy and make sure that it fits his name, and we both think it's a really strong name and it fits his personality really well. Baruch Hashem, he is a very graceful child. He doesn't complain, just like his mother. The only time he really makes a peep is when he needs some changing and he wants to eat. So I guess he got a little bit of me as well. With regards to his middle name, as a majority of you guys know, Michelle lost her grandmother not too long ago, about 2 months or so. She was a wonderful, wonderful lady, and we loved her very much, and we miss her very much. And all she really wanted was to meet him and just kind of see our family grow and establish. Her husband, Moshe's father, his name was Chaim, so we named Shane after him. The spelling is not your usual one, it's slightly different. It's H-A-I-I-M, so which correlates with Moshe's dad. So just wanted to explain that and give some background. Shane, you have been wonderful son so far. I can't wait to see all that you will accomplish in your life. The party's just getting started, Baba. The other day, literally, we just changed his diaper. He was 6 days old, and he literally stood up. So I can't wait to see all that he will do in the years to come, all the milestones that he will hit, and all the goals that he will achieve. Shane, you can always trust that your mother and I will always be here to support you, to love you, to provide you advice with no judgment. We're always here for you. And as you can tell by this full room, you have many people in your life that love you and you can always turn to, and we're all together will ensure your success in life and beyond that. So again, thank you all for coming. Really appreciate it. Enjoy the breakfast, so on and so forth, and let's make it happen. Let's celebrate. Congratulations.